קשה. Bright light city, gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. יאללה שי, הגענו. שתוק רגע, תן לשמוע את הסוף של השיר. בוא, מלך מחכה. שיחכה. היום בסיפור בדרך אנחנו יוצאים בעקבותיה של אחת הדמויות הכי מיתיות והכי שנויות במחלוקת בהיסטוריה היהודית, המלך הורדוס. הוא שלט כאן בארץ במאה הראשונה לפני הספירה והיה צריך לתמרן בין אימפריה רומית קפיטליסטית וכוחנית מצד אחד לבין שלל קבוצות בדלניות, דתיות ולאומיות. ובתוך כל הבלגן הזה והאינטרסים הסותרים והמלחמות מבפנים ומבחוץ, הוא היה צריך ליצור לעצמו מקום לאלמנט הכי חשוב בחייו של כל פוליטיקאי. האגו. למה אתה תחף, בן אדם? מה יש לך? למה אתה מנסה לגנוב לי פוקוס, לקחת לי במה? שאלה רטורית, דגן! טוב, איפה היינו? האגו של הורדוס, כן. האגו של הורדוס, מה עושים איתו? בסדר, שאלתי, אתה יכול לענות. האגו של הורדוס היה ממש מחלה, היה ממש מגלומן. ולכן כנראה הוא בנה את המבנים הכי גדולים שנבנו בארץ ישראל אי פעם. בנה את הדבר המדהים הזה שנקרא קיסריה. עיר שלמה עם נמל מדהים, במקום שאין פה כלום. אין פה שום תנאי טבעי לבנות נמל, אבל הוא מחליט בכל זאת לבנות פה נמל כדי לפאר ולהתחנף לקיסר אוגוסטוס, וכדי להתחנף ליהודים בנה את בית המקדש. אבל שם בכניסה פסל של נשר זהב רומאי, מצד שני. יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת. השכפים על המזח כבר עפו, והים משתתק בן אדם. זוהי יפו, ילדה, זוהי יפו, החודרת כמו יין לדם. אנחנו בקיסריה, שי, אנחנו בקיסריה. מה, אתה מתקטנן, שם נמל, פה נמל. או שאתה כועס עליו בגלל ההתפרצות שלי מקודם, בגן. לא, הנמל הזה זה הנמל הגדול ביותר שהיה בארץ ישראל בעת העתיקה, זה ממש מהפכה. כי עד אז בנו נמלים רק במקום שהיה מעגן טבעי, מפרץ טבעי שאפשר להשתמש בו. פה הורדוס מחליט ליצור את המפרץ בעצמו. הוא נורקט בטכנולוגיה חדשה, הוא עושה קופסאות עץ גדולות, ממלא אותם באפר ובונה מפרץ לתוך הים. פשוט דבר מדהים. וכבר בשם קיסריה, תמונה התחנפות הדו-צדדית שלו, מצד אחד לקיסר אוגוסטוס ומצד שני לאלוהי היהודים. בהחלט, הוא בונה פה עיר רומאית קלאסית. רחוב ראשי שנקרא קרדו, רחוב צולב שנקרא דקומנוס, בית מרחץ, היפודרום למרוצי סוסים, תיאטרון, מקדש כמובן, וגם כדי להתחנף ליהודים הוא בונה בית כנסת. ערב טוב קיסריה! כמובן האמפיתיאטרון שיהפוך כעבור 2,000 שנה למשכנם של קיסריה החדשים של הארץ, משלמה ארצי ועד קובי פרץ. אין צורך, דגן. תרגיע, תרגיע. תקופת המלוכה של הורדוס, עם כל הלחצים, מבחוץ ומבפנים, דמתה קצת למופע ג'אגלינג וירטואוזי. יהודים, רומאים, כמה וכמה אנשים, מאבקים של יורשים, בקיצור, סיוט. היה ברור שזה ייגמר בטרגדיה. כן. המקום הזה שם למעלה, ההרודיון, הוא המקום שבו נקבר הורדוס. זה מפעל הבנייה היחידי שהורדוס קרא על שמו, אולי לא משמעותי כמו המצדה או חשוב כמו בית המקדש, אבל זה היה הצימר של הורדוס, המקום שבו הוא יוכל להניח את הראש ולמצוא קצת מפלט מתלאות השלטון ומכאב הראש של המשפחה, ותאמינו לי, המשפחה עשתה לו וחד כאב ראש. מגרם. אז הורדוס לקח את הגבעה הממוצעת הזאת, הגביע אותה, בצורה של הר געש, ובתוך הר געש, בתוך הלוע המלאכותי, בנה את הארמון שלו. שבחוץ הכל מוגן, ובפנים יש לו כל מה שהוא צריך. יש לו טבחים, יש לו שומרים, שלושה מגדלים מסביב ששמרו עליו. בעצם כמעט אי אפשר להגיע למקום הזה. וכמה עולה הצימר הזה לוויקנד? איי, איי, איי. כבר אי אפשר להשיג צימרים כאלה. כמה שנראה לך גדול ומפואר, זה עוד כלום לעומת מה שתראה פה תכף למטה. בורות המים שחצב הורדוס, למעשה כל ההר הזה מרוקן מבפנים. זה מאגר מים עצום בעצם. כן, בעיה של מים לא הייתה לו. זה לא רק בורות, זה גם מערכת מסתור שלמה. ומתוך הבורות היה אפשרות לצאת לאויב למעשה מאחורה. כשהאויב מסתער, אתה יכול לבוא אליו מאחורה ו... אש אש אש! אש אש אש! ולנצח אותו. על
מה אנחנו נשענים כאן עכשיו? נשען על שרידי הצוות הקבורה של הורדוס, מה שקרוי בשם מאוזוליאום. ואיך יודעים שזה הקבר? יש לנו פה הרבה פריטים שאפשרו לנו לשחזר בצורה מדעית. בדיוק איך נראה המבנה הזה, שהוא עלה לגובה 25 מטר. כמה זמן חיפשתם את הקבר הזה? בפועל חיפשנו אותו 30 שנה. הרבה מאוד שנים חיפשתי למטה, בתחתית ההר, בהרודיון תחתית. זהו, כשהתייאשתי, עלינו פה למדרון ההר, ויום שישי אחד, היה פה רועי פורט, אחד מאנשי הצוות, הרים אליי טלפון, אהוד, מצאנו אבנים של מונומנט. והוא ידע, ואני ידעתי. שזה זה. שזה זה. איך הורדוס הצליח לבנות את כל המבנים האלה? מאיפה הוא השיג את הכסף? מאיפה האמביציה? קודם כל הוא היה אדמיניסטרטור א' א'. דברים דפקו, יש מיסים מכל הכיוונים. ב', אני אומר, הייתה לו אהבה לבנייה. כאן בעצם מסתיים סיפורו של המלך הורדוס, השליט האמיתי האחרון של ישראל האוטונומית. הוא מת לבסוף, בודד, חולה וסנו, ילדיו חסרו את היכולת או את הכישרון לשלוט. היהודים מרדו בהם, הרומים שללו את סמכויותיהם והביאו נציב רומאי שישלוט בארץ ישראל. מוטלות גזרות קשות, לא הרבה זמן אחר כך חרב בית המקדש, אותו בנה הורדוס בעצמו, חורבן בית המקדש השני. נראה לי שאפשר ללמוד איזה לקח מכל העסק הזה.